אוקיי, קלאודיה. הוספתי לקלחת כל מה שהמדע מכיר בו כחומר להסרת כללות. יש פה מרווה שרופה, מלח מים עליה, אבקת מרק בצל. זה בעיקר בשביל הארומה. וואו, בשביל יעבוד? ברור, זה מדעי. את רוצה אולי טיעוני ניר הצלחה? זה בתוספת קטנה. זה עוזר? טיעונים זה המרדונה של הסרת הכללות. נו, אז בטח שתשים. נוצת עורב ניר הצלחה? זה בתוספת זניחה. זה קריטי? אני הייתי מוכר לך את זה, אם לא? עם... עם קיבלת. ועכשיו, לטקס הסרת הכללה. הוא קורא אותנו במחיר הנהצלחה הזה, אה? השד זה שד, אורי. חייבים לגרש אותו. כשלאסיס! אנחנו השד, את זוכרת. אנחנו השד? אוי, בואי. ניר! בוא, בוא דחוף! מה את עושה? תמשיכי לתופף, קלאודיה. זה מקריב את הרוחות, לא לוותר. ניר, הצלחה, שלום, ומה אוכל לעזור? היי, ניר. היי. טוב, קודם כל, תודה רבה שבאת. אני פשוט לא יודעת כל כך איך להגיד לך את זה, אבל... אין באמת כללה, אוקיי? כל התקלות האלה זה אני וקורל עשינו. זה לא שד. ברור, ידעתי את זה. ידעתי שזה נשמע קצת הזוי, אבל... מה זאת אומרת שאתה ידעת? יקירתי, אין באמת דבר כזה כללות ועין הרע. תמיד כשמזמינים אותי לגרש שד, זה בעצם מעיד על בעיות כנות ותקשורת במשפחה, שזו הרי המומחיות האמיתית שלי. עוד ילדות, קלאודיה, לא לוותר, גו. מעולה, אז אתה יכול ללכת עכשיו, לא? אני מצטער, עד שבעיית הכנות והתקשורת המשפחתית לא תיפטר, אני לא הולך לשום מקום. אז זהו, שאם אני אספר לאבא שלי שאני עשיתי את כל התקלות האלה, הוא ממש יעלב. בצד שני, אם אני אפסיק לעשות את התקלות, הוא יחזור להיות בלתי. זה נראה כאילו אתם ממש תקועות איתי. אתן רוצות אולי מחזיק מפתחות ניר הצלחה? אולי מציץ ניר הצלחה? דורדורנטי ניר הצלחה? נריך ניר הצלחה? כוס קפה, ניר הצלחה. תערוץ, ניר הצלחה. מברשת אסלה, ניר הצלחה. אולי צעיף, ניר הצלחה. ברור! תביא לי, מת על זה. איך? אני הולכת להראות לרויו. בדוק שניק.